היי, אני ידי מבלוג סוביד ישראלי, ופרק זה הוא החלק השני של המדריך להכנת נקניקיות, בו אני ומספר חברים נדבר על השיטות הכי טובות לצליה של נקניקיות בקר. אז אנחנו הולכים לעשות את שלב הסוביד, אנחנו הולכים לכן נקניקיות קפואות בסוביד. למה לעשות זאת? קודם כל אפשר לעשות את זה ממש מהמקפיא לסוביד, באופן... אחד היתרונות המדהים. מסכים. אני עושה את זה ממש שעתיים לפני ארוחה. קח שקית כזאת, אם זה נקניקיות, המבורגר עם קציצות קפואות, זורק אותן וממשיך לעבוד. אז לצהריים יש לי כבר ארוחה. אז הפעם אותו דבר, קפואות. מכניסים אותן עכשיו ב-60 עד 62 מעלות. הפעם אנחנו נכניס ל-60, אנחנו רוצים עשייות מקסימלית, אנחנו רוצים מידת עשייה מדיום. במשך שעה וחצי, כי כבר נראה לי בדרך הם קצת, טיפה חצי הפשירו. וזה הולך להספיק לנו. ואז משם צריבה? לאחר מכן צריבה, כמו שאמרת, צריבה זריזה. אנחנו הולכים להשוות את כל הנקניקיות שלנו. השיטה השנייה שאנחנו נשתמש בה למעשה היא שיטת אישור. לטובת הנושא הזה אנחנו נשתמש בהשנת קמדו, הביג גרין אג. אנחנו כבר יכולים לראות שהנקניקיות בפנים. הסיבה שאנחנו נשתמש בה מהשנה ולמה לטעמי היא מאוד טובה, אנחנו למעשה עושים ריבר סיר עם היכולת להחדיר את טעמי האישון. גם פה, כמו בסוביד, אנחנו יכולים להכניס את הנקניקיות גם כשהן קפואות, כדי שיוכל גם מצד אחד לקבל את הטעמים, טעמי האישון בצורה טובה יותר. וגם הבישול האיטי הזה הוא מאוד מאוד טוב לבשר תחום. כשאנחנו מדברים על רוורס, כלומר אנחנו קודם כל, זה מעין רוורס, אנחנו נועים קודם צולים לטמפרטורה נמוכה, גם חום עקיף. כן, קודם כל מבשלים בטמפרטורה נמוכה, ולאחר מכן אנחנו נעשה פעולת או צריבה, או צליה, או מה שיהיה, כדי לקבל את הקראסט שאנחנו מחפשים. כן, למשל, יכול להיות שבדרך כלל, כשאנחנו מכינים במאה השנה, אנחנו קודם מקבלים איזו שכבה טובה. אז בנקניקיות זה מאוד תלוי, מאוד תלוי בנקניקיה, מאוד תלוי בדחיסות שלה גם כן. כן, אז זה אומר, יכול להיות שאנחנו נוותר על שלב הצריבה. מאוד יכול להיות. על איזה טמפרטורה אתה מכוון את המאה השנה שלך? כאן המאה השנה מכוונת על 107 מעלות, גם אנחנו משתמשים פה בפלמבוס כדי שיעזור לנו, שנוכל לעשות את שאר הניסויים בלי לדאוג יותר מדי לשמור על הטמפרטורה. טוב, אז אנחנו מתחילים בשיטה השלישית, רוורס סיר, הפעם בגריל. אז הכנו מראש בעצם את הגריל ל-150 מעלות, הטווח טמפרטורות הוא בין 110 ל-150, מה שאנחנו עושים, האש הזאת פה גלויה, מה שאנחנו עושים כדי לעשות את הרוורס סיר של הנקניקיות, בגלל ההתפרצויות של שומן, שהן מלאות בשומן, בנוזלים, אנחנו לא רוצים שזה יקרה, ולכן אנחנו שמים את הנקניקיות בצד השני. לא מעל האש, לא באש גלויה, אלא בצד השני. ניתן, במידה ועושים ממש על האש והגריל תפוס, ניתן גם בקומה העליונה לשים את הנקניקיות. גם אם אש אולי יותר נמוכה, החום עולה למעלה, הנקניקיות יכולות להיות מוכנות לאט לאט, ולא בעוצמה ישירה על האש. אני בודק את הנקניקיות שלי במגע. אם אתם מרגישים שהנקניקיות מתקרבות למידת העשייה הרצויה והאורחים כבר הגיעו, אתם יכולים טיפה לשחק ולהעביר את הנקניקיות מהקומה התחתונה לקומה העליונה, זה יאריך את משך הבישול, וככה תוכלו לשחק גם כן עם המיקום של הנקניקיות ועם זמן ההוצאה של הבשר והאמנות לאורחים. מומלץ בנקניקיות בכלל בתכונים לסובב את הנתח או את הנקניקיה או את הקבב. תמיד החלק החם ביותר זה הרשת, ולכן החלק התחתון יקבל יותר חום מהחלק העליון. כשאתה מסובב, גם המראה בקבב נותן לך פסים יפים בשני הצדדים של הקציצה, ובנקניקיות שחלק אחד לא יהיה יותר חם מהחלק השני, ושהמידת עשייה תהיה אחידה בכל הנקניקיה. בחלק מהנקניקיות מומלץ ממש ממש לפני ההגשה להעביר אותן לחלק שלא בישלנו עד עכשיו, בחלק של הלהבה, בשביל לתת צריבה של הקולגן. בחלק מהנקניקיות זה משפר את הטעם, צריך לזכור שהצריבה עלולה לפוצץ את הנקניקיות, ולכן צריך להיות מאוד עדינים, ולעשות את זה ממש ממש לזמן קצר, צריבה קצרה ואז הוצאה. מיוחד בריברסרי, לפעמים הקולגן מתקשה, וזה הצריבה תשפר מעט את הטעם של הקולגן, ותהפוך אותו קצת למעט קריספי.
והשיטה הרביעית היא צלייה איטית בתנור, אנחנו מחמרים את התנור שלנו בין 110 ל-150 מעלות, אני אוהב לשים אפילו על טובו כי אני רוצה לקבל את המעטפת כמה שיותר עם ביס, את הקנק הזה, קריספי, נכון? וכן, בעצם אנחנו מניחים איזשהו מגש שמייצר גם את הסירקולציה הזאת, שזה בעצם מדמה גם פעולת רוורס, ככה גם מכניס סטייקים לפעמים ברוורס, בתנור. כמו שאמרתי, מכניסים ל-110, 150, בפעם 110, עד טמפרטורה הפנימית של 58, 59, 60, כי בדרך כלל זה עוד טיפה עולה, ואז אנחנו נקבל, שנקרא תוצאה, פלוס עוד 2 מעלות. אז בינתיים שהנקניקיות שלנו מתבשלות, הכנו כבר כמה מטעמים ראשונים שמוכנים לאכילה. טוב, הוצאנו את הנקניקיות מהסוביד, מה שאנחנו עכשיו נעשה, אנחנו נייבש אותם בעדינות ולאחר מכן אנחנו נעשה צריבה שם בסיזל זון ואז נתחיל את סשן הטעימות. Stay tuned. טוב חברים, אז הגענו לשלב האחרון של כל המדריך הזה לאחד נקניקיות, נוסח מורן. יש לנו פה סוביד, יש לנו פה 100 שנה, גריל בתנור. מה אתה אומר אם נתחיל קודם מהסוביד? יאללה, בוא נתחיל שלום, מה איתך? אני מברך, אני לא אוכל. מה אתם רואים? קודם כל הנקניקיות של מורן, טעימות. באמת? יש לנו נקניקיה מיוחדת. אחת טעימות שטעמתי, במיוחד השילוב פה של הפינות. טיבול מושלם לדעתי. תודה. אפילו אין, לא יודע איך אפשר לטעות בשום שיטה. לא. אז סוביד אנחנו מקבלים בעצם את הדיוק של מידת העשייה. יש פה עניין הזה של הנוחות, אנחנו לא צריכים לעמוד ליד זה, מוטים בטמפרטורה המדויקת, צריבה קלה, אם זה בגריל, אם זה במחבת, ממש כמה שניות וזהו. נלך מהשנה. יאללה. יש כבר את הארומה הזאת המרושנת. אפילו טבעת איתו, אפילו טבעת. אני משוחד, אבל אני אישית מאוד מאוד אוהב נקניקיות מהשנה. לדעתי הרובד הזה, המוסף הזה, אלמנט המרושן, משדרג כל נקניקיה בערך. אני בכלל משוחד. גריל? נכון, זה גריל, יחד גריל. שלום, אתה לא רוצה? לא, לא, אני לא. בטוח? כן, כן. אני אעשה רק את הבריקט המזון. יש איזה ברכה לזה, לא? כן. זה אתה הכי עסיסי, לדעתי גם כי זה... כן, הכי עסיסי. גם זה נשמע קרנצ'י, כאילו הביס קרנצ'י. זה בגלל שאני הסברתי עליהם ואני שמתי אותם. נכון. אבל לדעתי החום העטיף הזה, ופה גם היה באזור ה-110, כמה שמתם? 120 בערך, כן. אז אני חושב שהחום העטיף עשה את זה בצורה ממש, בשביל זה בהדרגה ואישיר את העסיסיות של הנקיות האלה. כן. הנה, אתה הולך על פעם שנייה, זה הכי טוב, אני מבין, כן, הכי עסיסי. כן. ותנור. יאללה, תנור. ותנור. האמת שלא פחות עסיסי, נכון? גם עסיסית מאוד. גם חייב להדגיש שזה תנור איכותי. איכותי. זה לא תנור רגיל.
גם בתנור יצא מאוד עסיסי. תנור הוא פתרון גם טוב, אתה יודע, לימי חורף שלא בא לך באמת לצאת החוצה לגריל, או גם חמים נוראים כמו שיש לנו היום. שמת את בתנור על רשת. על רשת? משהו מאוד חשוב. כששמים על תבנית זה לא יהיה אותו דבר, אפשר לתת טיפה לנוזלים, יש לאזור לחות כזה במתנות, וככה נותן לה מידת עשייה יותר טובה, והנוזלים טיפה מטפטפים לתבנית, אז מי שאין לו כוח או שאין לו מעשנה בבית, ורוצה לעשות בתנור, 110 מעלות בתנור, לשים את זה גם על הרשת הקיימת בתנור, לא חייב תבנית עם רשת, על רשת שים את התבנית מתחת עם נייר אפייה בשביל שהמיצים לא יעשו שם ריחות ודחלוחים, ותוך 40 דקות מקפוא, 50 דקות אני נקניקיה מוכנה. בלי צריבה, בלי כלום בסוף. אפשר צריבה, זה עניין של קולגן, מי שרוצה אפשר על מחמד, דקה אחת, זה עוד יותר טוב ממי שאין לו גינה, או אין לו מעשנה, או אין לו מנגל, או אין לו כלום, רק תנור נגמר לזה. הצריבה בעצם נותנת קצת יותר את הצבע ואת הקריספיות. אני אישית, אם יש את המעשנה דולקת למשל, הולכים להסתנקניקיות, אבל אם אין לי מעשנה עכשיו, אתה יודע, פתאום בא לי נגיד נזיתיה, אני אקח מישהו, שום דבר, שיעשה בתנור. כן. אם למישהו יש תנור במעשנה, אז שיעשה במעשנה. מי שיש לו תנור, מעשנה וגריל, שיעשה בגריל. ומי שיש לו תנור, מעשנה, גריל וסובין, שיעשה את ארבעתם ויעשה טעימות. נכון. למרות שאני מדי פעם מביא לעבודה, שם אין לי איפה לצרוב, אז זה מושלם. אחלה. אז אני מקווה מאוד שאהבתם את הפרק. אם אהבתם את הפרק, אז אתם מוזמנים לעשות לייק, להירשם לערוץ. יש לכם משהו להוסיף? אני חושב שהיה פה גם אוסף של אנשים מיוחדים וניסוי מאוד מעניין וכיפי וטעים. מורן, תודה רבה על המקום. להירשם למטה, אתה יודע, השמונה למטה, לא להירשם למטה, נכון? אני גם מזכיר, יריב פה גם מנהלת סורת המשנה והסובית בפייסבוק. גם אתה. נכון. אז אם אתם עדיין לא בקבוצה, זו קבוצה יחסית קטנה של 64,000. 65,000. ועוד בוטיקית ורק לאוהבי בשר אמיתיים. תירשמו, זה היה בפרק הבא.